אז שלום לכולם, כניתה אי פוקס בדוח הסרטים, והיום נדבר על כל הכרזות האנימציה של מארוול מהפאנל שלהם בקומיקון סן דייגו 2022 כמו אי.אם.גרות, וואט אי.פ. עונה 2, ספיילר מן פרש מניר, מארוול זומביז ו-אקס 97. אני יודע שגם כבר היה הפאנל הגדול של DC והפאנל המטורף הנוסף של מארוול, אעשה על הכל סרטונים במהלך השבוע הקרוב, אבל בינתיים בואו נדבר על סדרות האנימציה המשוגעות של מארוול שעומדות להגיע לדיסני פלוס בקרוב מאוד אז אל תשכחו להירשם לערוץ בשביל סרטונים נוספים, ובואו נתחיל בסרטון. אז הפאנל התחיל עם הסדרה I am Groot, סדרת אנימציה בכיכובו של גרוט שתצא ב-10 לאוגוסט ותחיל חמישה פרקים קצרים. ולמרות שהסדרה הזו כן מוגדרת כחלק מה-MCU, אני לא מאמין שלסדרה הזו יהיו השפעות והשלכות על העתיד של היקום הקולנועי של מרוויל. נחשף הפוסטר הרשמי לסדרה, ומיד לאחר מכן הטריילר הראשון, שנראה כל כך חמוד, כל כך מצחיק, זה מזכיר ללמוד את אולף, והאנימציה נראית פשוט מעולה עם צבעים מדהימים. ונוסף לכך, עוד לפני שהסדרה בכלל יצאה, כבר הכריזו באופן רשמי גם עלונה על עונה שנייה לסדרה, שהיא גם כן תכיל חמישה פרקים קצרים. מכאן אנחנו עוברים לעונה השנייה של סדרת האנימציה What If שתצא בתחילת 2023. קיבלנו קצת מידע על הפרקים שמחכים לנו בעונה השנייה, כמו פרק שמבוסס על קומיקס בשנת 2003 בשם 1602, שמתרחש באירופה בשנת 1602, וסטיבן סטרנג' עובד בשביל מלכת אנגליה, בזמן שבאותה תקופה קסם וכישופים היה רק סיפור אגדות. וכשמגלים שזה אמיתי ונחשפים לעולם גיבורי על, הציבור קצת מתחרפן. נוסף לכך עומד להגיע פרק על הלה. לפי מידע שנחשף בפאנל, כנראה שמדובר בסיפור האוריג'ין של הלה. פרק של אודי נגד המנדרין וקרב בין האסגרדים ללוחמי טל לו. פרק שבו יונדו נותן את פיטר קוויל הצעיר לאבא שלו, איגו. ופרק שבו קפטן קרטר נפגשת בסקר עם חייל החורף, האלמנה השחורה. טוני סטארק, ולקרי והענק הירוק. נחשף גם באופן אקסקלוסיבי הטרילר לעונה השנייה של וואט איף, שרק מי שהגיע לכנס זכה ליהנות ממנו, ואני מאמין שבחודשים הקרובים הוא גם יפורסם אלינו, לציבור הרחב. אבל כן שמענו שהטרילר הראה את הלה שם את הקרניים האייקוניות שלה לראשונה, מהפרק על הסיפור אוריג'ין של הלה, וגם הציג את טוני סטארק בסקר, כוכב ההשפעה מסורג נרוק, בורח במהירות ממישהו או ממשהו עם חליפת האלקבאסטר צבעונית בטריילר גם דמויות כמו וואן וו ואשתו יאנג לי, דרקון הגרט פרוטקטור, והלוחמים של טל לור, וזה כל כך מגניב שכבר בעונה השנייה של וואט איף ישלבו הרבה מהסרטים והסדרות של השלב הרביעי. והדובדבן שבקצפת, מי שהיה בכנס זכה לראות לראשונה את הפרק הראשון של העונה השנייה של וואט איף, שנקרא "מה אם קפטן קרטר נלחמה בהיידרה סטומפר?" כמובן המשך ישיר לסיום של העונה הראשונה, והביקורות חיוביות מאוד לגבי הפרק הראשון, ואני כל כך מחכה לסדרה וכמעט שכח הלכתי לציין שגם אישרו באופן רשמי עונה שלישית לסדרה, לא יכול לחכות. סדרת האנימציה הבאה ברשימה היא ספיידרמן פרשמן ייר. סדרה שתעקוב אחר פיטר פארקר של תום הולנד בתקופה שלפני מלחמת האזרחים. שם פגשנו אותו לראשונה. אבל כאן מגיע חלק מבלבל, כי מארוול טוענים שהסדרה היא חלק מה-MCU, אבל אין שום מצב שהסדרה הזו היא באמת חלק מה-MCU. כי הוא שר שהרי אוסבורן יופיע בסדרה, סקורפיון, דוק אורק, הריינו, דרדוויל, דוקטור סטרנג' ונורמן אוסבורן ואני יודע שזרקתי פצצה, אז תנו לי להסביר. נחשפו כמה עיצובים לדמויות מהסדרה. בתמונה הראשונה אנחנו רואים את פיטר פארקר, ומיד לאחר מכן את כל החברים שלו מהתיכון, ואפשר גם לראות לצידו את הארי אוסבורן שמעולם לא הוזכר ב-MCU. ובתמונה אחת לאחר מכן אנחנו רואים כל כך הרבה נבלים כמו דוק אוק, שנראה בדיוק כמו בקומיקס באופן מדהים, ואת סקורפיון והריינו, ועד כמה שאני שמח שהם חלק מהסדרה, זה מאוד מבלבל. כי אין מצב שבשנה הראשונה של פיטר בתיכון, שהוא רק קיבל את כוחות הספיידרמן הוא כבר נפגש עם כל הנבלים האלו. פיטר בכלל לא מכיר את דוק אוק, אז משהו לא מסתדר, ותכף נחזור לזה. בתמונה אחרת אנחנו רואים את פיטר עומד מול נורמן אוסבורן, A.K.A. הגובלין הירוק, וזה שוב לא הגיוני, כי נאמר בנוי הום שאוסקורפ לא קיימת ב-MCU, אבל אז אנחנו רואים את התמונה הזו, שיכול מאוד להיות שמסבירה את הכל. בתמונה אנחנו רואים את פיטר, דודה מיי יושבת על הספה, ולצידה נורמן אוסקורפ. אוזבורן. סצנה זהה לאחת ממלחמת האזרחים, רק שהפעם מחליף את טוני סטארק, נורמן אוזבורן. וזה אומר ש... כל הסדרה הזאת התרחש ביקום מקביל ל-MCU יקום שבו נורמן הוא האחד שפונה אל פיטר ולא טוני סטארק וככה אנחנו עדיין נשארים על אותו העמוד עם כל היקום הקולנועי של מרוויל אבל מדובר במעין תרחיש מה אם נורמן אוסבורון פגש את פיטר לפני טוני סטארק? סופר מסקרן ומגניב בתמונות נוספות אנחנו גם רואים את החליפה הראשונה של אותו הספיידרמן שנראית כל כך טוב ואני כל כך אוהב את המקום לנוזל קורי עכבי של פיטר מאחור ותמונה נוספת מציגה את כל החליפות של ספייד וכאמור גם דוקטור סטרנג' יופיע בסדרה בעיצוב הקלאסי שלו מהקומיקס וגם דרדוויל יופיע בסדרה עם החליפה השחורה שלו וידבב אותו האחד והיחיד צ'ארלי קוקס אותו הצ'ארלי קוקס שגילם את דרדוויל בסדרת הנטפליקס ובנו הום -No אבל בכל זאת נודע לנו שתום הולנד לא יגלם את פיטר פארקר בסדרה זה הגיוני מאוד שצ'ארלי קוקס יגלם את דרדוויל אם באמת מדובר ביקום מקביל וזה אומר שאולי גם בנדיקט קמברבט שיחזור לגלם את דוקטור סטרנג בסדרה, ואני מאמין לא ידבב את פיטר מסיבות אחרות, כמו שתום הולנד לא דיבב את פיטר גם בסדרה וואט איף מהשנה שעברה. הסדרה תצא מתישהו ב-2024, מה שאומר שיש עוד קצת זמן המתנה, ונוסף לכל הכיף הזה הוכרזה גם עונה שנייה לסדרה בשם ספיידרמן סוף מור יר. סדרת האנימציה הבאה היא מרוול זומביז, שגם כן תצא רק ב-2024, ומוגדרת בתור TVMA. כלומר, הסדרה לא הולמת לילדים מתחת לגיל 17. ולמעשה מדובר בסדרה הראשונה של אמסיול לקחת את הצעד הזה מה שאומר שהם הולכים לגמרי להתפרע עם הזומבי בסדרה ועם המראות בקרבות ואני לגמרי בעד, זה נשמע מדהים אנחנו נראה בסדרה גרסת זומבי של הסקארה טוויץ' גרסת זומבי של גוסט גרסת זומבי של הוקאיי גרסת זומבי של אקויה גרסת זומבי של גרסת זומבי של קפטן מרוויל גרסת זומבי של קפטן אמריקה בלי רגליים וגרסת זומבי של איקריס שבתכלס לעולם לא יוכל באמת למות אז הוא תקוע לנצח. הגיבורים האנושיים של הסדרה הם הרבה פרצופים טריים ב-MCU כמו ילנה בלובה, קייט בישופ, ג'ימי וו כמובן עם הקלף בעד ובעיצוב מאוד שונה מאיך שהכרנו אותו עד היום, שאנג צ'י גם כן במדים חדשים שהוא כנראה לקח מבאז שנות אור, דאט דילר, השומר האדום וקייטי משאנג צ'י. הסדרה הזו כמובן מבוססת על הקומקסים של מרוול זומביז ונודע לנו שהסדרה הזו מתרחשת בו אותו היקום של הפרק החמישי של וואט איף, שם ראינו את ההתחלה של מתקפת הזומבי וזו יכולה להיות הסיבה של קפטן אמריקה אין רגליים באותה התמונה, הרי באקי חתך את קייפ לשתיים בעזרת המגן. ואני מאוד סקרן לראות את ההמשך לגבי אותו סאנוס הזומבי עם אבניה אינסוף. וסדרת האנימציה האחרונה היא אקסמן 97, סדרה שממשיכה את הסדרה של האקסמן משנות ה-90 הסדרה תצא בסתיו 2023, ובעיצוב שהוצג בפאנל אנחנו רואים את כל הדמויות שחוזרות בעיצוב זהה לגמרי לסדרה המקורית, חוץ מהשיער של סטורם שעכשיו הוא קצר. ועוד עיצוב מציג דמויות נוספות כמו קייבל וגולת הכותרת היא העיצוב החדש של מגניטו שעכשיו הוא המנהיג של האקסמן לאחר שפרופסור אקזבייר טס לחלל בסיום של הסדרה משנות התשעים. העיצוב שלו נראה פשוט משוגע. בפאנל הראו קליפ קצר לחימה של האקסמן נגד ראסק ונודע לנו שהסדרה תמשיך גם לעונה שנייה. וזהו, זה הכל היום, אלו כל סדרות האנימציה של מארוול ששמענו עליהן בקומיקון סן דייגו 2022. אם נעלתם מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ בשביל הסרטון נוספים. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.